ערב טוב, אני מודה לכל מי שבא, לכל מי שהגיע, לעמיתי שמעריך אותנו, למפלגת העבודה. אני חבר, מייצג היום את ארגון בנפשנו, ארגון של מתמחים בפסיכולוגיה, למען, מערך בריאות הנפש הציבורי. אני אתחיל בלהקריא כמה ידיעות, אנחנו מתמחים, אנחנו בשטח, אנחנו יודעים מה קורה. אני אתחיל בלהקריא כמה ידיעות קצרות. קבוצות טיפוליות של הורים ובני זוג של מתמודדים נסגרות במרפאה במודיעין, אין להם קוד F. באיכילוב, הורים שלא מוכנים להעביר מידע לילדים שלהם, מציעים להם מסלול טיפול פרטי. חוק השליש, אנא סיימו את הטיפול בשליש מהזמן המוקצב, צריך לחסוך כסף. בבאר יעקב, מופסק טיפול לנפגעות גילוי עריות ותקיפה מינית. הורים מוותרים על המשך טיפול ילדים עקב חרדה לתיוג. כל זה קורה, זה לא עתיד, זה לא נבואה, זה קורה עכשיו בשטח. אני אציג את המצגת של איך שאנחנו רואים את הרפורמה, ואנחנו חושבים שזה מחטף שרע בריאות הנפש, ונתחיל. ונתחיל עכשיו. אז באמת אנחנו שומעים הרבה מילים, הרבה מאוד מילים בזמן האחרון ממשרד הבריאות, לצערנו מסמכים כתובים אנחנו רואים פחות. בואו נתחיל בלראות מה קורה. דוקטור טל ברגמן לוי, ראשת שירותי בריאות הנפש במשרד הבריאות, בראיון לרדיולוגים ברשת ב', אומרת, לאו דווקא צריך להגיע להבחנה, אין צורך להגיע להבחנה על מנת לקבל טיפול במסגרת הרפורמה. לעומת זאת, פרופסור אפק, מנכ"ל המשרד, אנחנו ברפואה, לקרן אויבך בסדר יום, אנחנו ברפואה עובדים על בסיס הבחנה מבדלת, חשיבה הבחנתית והבחנות, זה מהות הרפואה. חודש לפני תחילת הרפורמה, שיודעים עליה 20 שנה מראש, הצעת חוק ב-2007, הצו עבר ב-2012, שני אנשים הבכירים במערכת הבריאות עוד לא מסוגלים להגיע להסכמה לדבר הבסיסי ביותר, מי יקבל טיפול במסגרת הרפורמה? או שהם לא יודעים, לצערי, אני גם נאלץ להגיד שאו שהם לא אומרים אמת. אז מי באמת זכאי? בואו נדבר על זה. סל השירותים המקצועיים נתנו לפי שיקול דעת מקצועי מבוסס הבחנה או חשד להבחנה, מתוך ההסכמים כללית. למיקרופון, סליחה. זה בניגוד לזה שבמחקרים של מרכז המידע והמחקר של הכנסת הוכח שההתניה של טיפול בהבחנה מביאה לירידה באיכות הטיפול, סגירה של אשפוזי יום ו... הפסקת התערבויות מניעתיות. בואו נסביר שנייה משהו על הבחנות. יש את ה-ICD-10, זה ספר ההבחנות הפסיכיאטרי, הוא מתחלק לקוד F, בפשטנות רבה, אני מתנצל, אין לנו הרבה זמן, הפרעות נפש קשות, סכיזופרניה, מניה דיפייסה וכדומה, ולקוד Z, קוד Z מהווה סיבה למפגשים טיפוליים, כאשר ישנה נסיבות או בעיות שמשפיעות על בריאותו של האדם, אך לא מהוות מחלה. קוד Z במסגרת הרפורמה הזאת לא יקבלו טיפול. כן, הם מקבלים עכשיו. ומתוך הקופה של מאוחדת. ומתוך... תצעקי כמה שאת רוצה, אני אמשיך לדבר. ההבחנות עד. חברים, שאלות בסוף. שאלות בסוף. חברים, שאלות בסוף, שאלות בסוף. הבחנות זה, הבחנות סייקותרפיד לא היו זכאים לטיפול מתוך ההנחיות של קופת חולים מאוחדת. אגב, מסקירה משווה, אנחנו שומעים המון ספינים בשנים האחרונות של פסיכיאטרים בכירים שאומרים, קוד Z זה לא קוד, אי אפשר לטפל על בסיסו, זה לא באמת משהו שנותנים אותו, אי אפשר לקודד בלי קוד F, סיפורים מפה עד להודעה חדשה, אבל מתברר ממחקר של הכנסת, שדווקא במדינות שעשו רפורמה דומה, אוסטריה, אנגליה, בלגיה, נורווגיה ושוודיה, כל החמש מדינות מעמידות לבסיס המטופלים קוד Z את השירותים שלהן. כל המדינות, רק בישראל, המציאו מחדש את הפסיכיאטריה, אי אפשר לתת טיפול על בסיס קוד Z. אגב, מה זה קוד Z? בואו ניתן כמה דוגמאות שנבין שאנחנו לא מדברים פה על שטויות. היסטוריה של התעללות בילדות, קונפליקטים הורים ילדים, מוות של בן משפחה, היות קורבן לפשע או טרור, דחייה חברתית, הגעה לטיפול נפשי בגיל הילדות על רקע של התעללות, כל אלה לא יקבלו טיפול אם הם לא יראו מספיק סימפטומים. יחכו שהם יהיו באמת חולים ואז ייתנו להם טיפול. אגב, ואחוז משמעותי מהמטופלים, בעיקר בנוער וילדים בתחנות הציבוריות, מקבלים טיפול על בסיס קוד Z. וראיון קשר... חברים, תודה. מתוך ראיון בגיא זוהר, דוקטור אביב יערי, מנהל מחוז שומרון בכללי, פסיכיאטר, עונה לגיא זוהר, ששואל אותו בשבוע הגאווה, נער שבא לקבל טיפול, מתלבט אם לצאת מהארון, יקבל טיפול? דוקטור אביב יערי עונה, אני אומר שאם אין מצוקה נפשית שאפשר להגדיר אותה כאיזושהי הפרעה, גם אם חולפת, אז אין צורך בטיפול נפשי. חשד להבחנה, מסבירים לנו גם...
מסבירים לנו גם על חשד להבחנה, משהו שדחפו לתוך ההסכם בשביל ליצור קצת עמימות. חשד להבחנה, חשד להבחנה זה סטטוס זמני, וכמו שבאמת קופות החולים מסבירות לנו, יש להגיע להבחנה בסיום שלב האינטק, כלומר על שתי פגישות טיפוליות נוכל לקבל על בסיס חשד להבחנה, אנחנו באמת מודים לזה. למה לא הפרעת הסתגלות? אומרים לנו תדביקו לכולם הפרעת הסתגלות, שעכשיו, אגב זה מה שקורה בשטח, מדביקים לכולם הפרעת הסתגלות, כי רוצים לתת להם טיפול. הפרעת הסתגלות זה תגובה לא רגילה לאירוע חיים שהוא לא יוצא דופן מתוך ה-DSM. קוד Z זה מצוקה נפשית שנובעת מאירועים שלעיתים קרובות הם בלתי רגילים בהגדרה. על להיות קורבן לפשע אי אפשר לקבל הפרעת הסתגלות. אגב, כשיש קונפליקט בקשר הורי ילד, למי ניתן את ההפרעה? לילד? להורה? לקשר? למה המדינה לא מתעקשת על זכאות על בסיס קוד Z? מה רועי בן משה, סגן מנהל האגף לתכנון, תקצוב ותמחו במשרד הבריאות, מסביר לנו את זה מצוין. לפי בקשת הקופות החולים, וכדי להפחית את העומס עליהן, הוצע האפשרות הזאת מסל שרתי הבריאות. משרד הבריאות חוסך עלינו כסף. היעדר סל שירותים, מה יקבל מי שכן זכאי? כולכם יושבים פה, בואו נשמע מה תקבלו. לכתוב בסל שירותים פסיכותרפיה פרטנית, זה כמו לכתוב בסל בריאות הגוף תרופות. זה כללי, זה לא נותן כלום, זה לא מחייב את הקופות. בהסכמים מופיע 9 ו-12 מגעים, אומרים לנו שזה רק הסדרי התחשבנות, אז לא, זה לא, אם אתה מתקצב את הקופות ב-9 ו-12, אתה תקבל 9 ו-12, לא יותר. אומרים לנו זה רק ממוצעים, טוב רוב עולם פה פסיכולוגים, למדתם הרבה סטטיסטיקה בחייכם, אתם מבינים שממוצע של 9 אומר שאחד, שחלק מקבלים 1, חלק מקבלים 17, אף אחד לא מקבל טיפולים ארוכי טווח שהרבה מהמתמודדים צריכים של 50, 80 ו-150 מגעים. רבותיי, לא נסגרו מרפאות, נוספו מרפאות, 61 מרפאות חדשות, נכון, חלק קטנות מאוד, פרופסור ארנון אפק, דוקטור ערד קודש ממאוחדת במועצה הלאומית לבריאות הנפש, אומר, כן, פתחנו קופות חדשות, מרפאות חדשות עם 1.4 אנשי צוות במרפאה. אם היו יכולים לשים 3/4 פסיכיאטר במרפאה, גם את זה היו עושים. אגב, מרפאות נסגרות, יש פה מכתבי פיתורים, מרפאות כן נסגרות. הנגשה לפריפריה, קוד זד לא זכאים, עוני, אבטלה, כל המצוקות חיים של הפריפריה לא יזכו בטיפול. יש מרפאות עם פסיכיאטר וחצי שיתנו רק תרופות, וזה מה שנקרא לסמם את הפריפריה ולמסמס אותה. אבל יש מלא כסף, לאן הוא הולך? יש מלא כסף, לאן הוא הולך? מעט מאוד מהתקציב הזה הגיע באמת לטיפול בציבור. יהיו תקורות, יהיו עמלות ויהיו שאר גוזרי קופונים. צחי בן ציון, לשעבר פסיכיאטר ראשי לקופת חולים לאומית, הסביר את זה היטב. משרד הבריאות נותן לי 8 פגישות ממוצע. מישהו מהקהל צועק לו 9. הוא עונה, גם אני צריך משכורת, כפרה עליך, לא פשוט. אשתי, אתה יודע, משרד הבריאות האמת מממן 9, אבל לי יש כסף ל-8, וליזם הפרטי של לאומית תעביר עליו את השירות, יהיה כבר כסף רק ל-7. בעניין התקציב אנחנו שומעים כל מיני סיפורים על זה שעדיף תקציב לא צבוע, שככה הקופות לא יוכלו לטעון שנגמר להן הכסף. מעניין, בכל הכנסים בעם המלח של בחירי משרד הבריאות והאקדמיה, כולם הסכימו, אם התקציב לא יהיה מסומן, הקופות עלולות להשתמש בכספים לאוכלוסיות אחרות. אבל בצו השעה משנים. אומרים לנו, אפשר לתבוע את הקופות פעם ראשונה, על מה? הן לא מחויבות לתת כלום, שום דבר. הן לא מחויבות לתת לנו כלום, על מה נתבע אותן? על 9 מגעים? כל הסמכות עברה אליהן. מה כן יהיה? יהיה שרפ. כל הקופות לא מחויבות לתת כלום. התורי המתנה עברו פשוט מהתחנות הממשלתיות לתחנות החדשות של הקופות. כל הקופות מציעות למטופלים שלהם מחיר של טיפול פרטי ב-130 שקל לפגישה, במסגרת הסל הבסיסי. לא בשוק הפריטי, במסגרת הסל הבסיסי מציעים להם 130 שקל לפגישה. והאם מדובר במקרה? לא. כבר בכנס, בכנסי ים המלח של שנים עברו, אמרו בצורה ברורה, כל הצוותים ממליצים להשתמש באמצעים להגבלת הביקושים לרמה סבירה ואפשרית מבחינת העומס על הקופה הציבורית, וכן בתשלומים ישירים על ידי מקבלי השירותים. גביית תשלום ישיר או באמצעות ביטוח משלים או פרטי, משרתת את מטרת הגבלת היקף השירותים. מההתחלה, מה שעבר בראש זה איך להגביל את השירותים ולסמצם אותם, וזה המקום שהרפורמה הולכת אליו. תיקונים תוך כדי תנועה לא היו. משרד הבריאות ויתר על חובתו לשמש כרגולטור עד הראשון לראשון 19, התחייב לקופות שהוא לא יעמיד להן סטנדרטים חדשים בתחום בריאות הנפש. ואגב, אם הם היו רוצים לתקן את הליקויים שאמרתי עכשיו, הצעת החוק כבר הייתה עוברת ב-2007 בקלות, הם לא רצו.
ולבסוף, אני רוצה להודות לכל הארגונים שאיתנו ועוזרים לנו. רוצה להודות למר מודחי בסון, שכבר דיבר פה, נציג משפחות החולים בבית החולים הברבנל, למר קובי כהן וגברת אול נבות, ממתי הפעולה של ארגון הנכים, למר קובי שטנברג, יושב ראש ועד ההורים הארצי, שיצרף לחברה הכנסת מיכל בירן ולחנה שטרוק כהן בבגץ, ועוד מספר מטופלים ומתמודדים שפנו גם כן. ואני אגיד עוד מילה אחת. זה פעם אחת שיועבר תקציב לבריאות הנפש. אנחנו הולכים לבזבז אותו. תקציב לא צבוע זה כאילו אם לא העבירו לנו כלום. וזהו. ואנחנו הולכים לפספס את ההזדמנות הזאת. לא תהיה לנו עוד רפורמה בשנים הקרובות. תודה רבה.